שלום וברכה, היום נלמד הלכה מהלכות שבת קודש. אדם חדר שינה שלו, שכח לכבות את האור לפני שבת. בא ילד, הדליק את האור. רוצה לישון, מצטער, לא מצליח להירדם. אוהב את המיטה שלו. או לא אוהב את המיטה שלו, אין לו מקום אחר. לישון אפילו, זה לא משנה. הוא אומר, תשמע, הרי כיבוי זה דרבנן של אור. פרט עם זה לדים. אני אעשה בשינוי, וזה עוד הרבנן, שבות ישבות. רבותיי, הלכה למעשה, מי שעושה כדבר הזה, מחלל שבת. כל השבות ישבות יתירו צורך גדול באמת. אתם רוצים דוגמה שמרן הרב עובדיה, שהוא הקל, היה מקל גדול, הדוגמה שהוא הביא? חולה. חולה הזה נדלק לאור בחדר. חולה חייב לישון, רבותיי. איך יעברי את עצמו, איך זה כבר? מסכן, סובל, צריך לישון. האיסורים מתישים אותו. מקרה כזה, אין איפה לישון, חדר אחר, תחבא בשינוי. לצורך חולה. אבל כל שבות ישבות, אתם יודעים כמה פטנטים אפשר היום, כל מלאכות שבת כמעט אפשר בטריקים אלו לעשות. נחריב את השבת. כמה זרקנו על כל מיני רעיונות חדשים שקמו, ותיזהרו. לפעמים יש אנשים, לא חלילה שהם חס ושלום משתייכים לרפורמים. הרעיונות שלהם רעיונות רפורמים. כל מיני מכשירים. שהמציאו כל מיני טריקים, חורבן השבת. פה זה משהו אחר, זה לא מכשיר חלילה, זה לא רפורמים, זה דיון הלכתי. דיון הלכתי בשבות ישבות, אנחנו מתירים הדבר, צורך גדול באמת כמו חולה, כמו חולה, יש לו חולי. אבל אם זה לא הסיפור, גם לא מצליח להירדם, אסור לכבות את האור. יביא גוי, סיפור אחר, ברמז הכל בסדר. הוא יעשה בעצמו, אסור הדבר. תודה רבה וכל טוב.